ראיתי ילדה מהממת עם שיער גולש, שלושה שבועות, אולי חודש אחרי, פגשת שוב, והפעם הייתה בלי שיער, היא מטפחת על הראש. הסרטן בבטן של קריסטינה גילו כשהייתה בת 8. סיכוי ההחלמה שלה היו דווקא טובים, ואותה הטריד בעיקר דבר אחד. כל מה שחשבתי עליו באותה תקופה זה, למה דווקא השיער? בכיתי על זה שהשיער שלי עכשיו. זה היה יותר קשה מהטיפולים. אחרי ניתוח וכמה חודשים של טיפולים אינטנסיביים, פרק הסרטן היה מאחוריה. קריסטינה חזרה לבית הספר, והמשפחה לחיים של אחרי. מי אומרת, נגיד, אמא כואבת לי הבטן? בהתחלה, בשנה הראשונה, זה נורא הלחיץ אותי. כל טלפון מהבית ספר, כל דבר כזה, הייתי קופצת. היינו באמת רצים בגלל כל דבר קטן לרופא. היום פחות. תסתכלי על המצלמה. שלוש קומות למטה כבר מסתובבת משפחת דאבול, מחכה שיקראו להם לבוא להצטלם לפרויקט. בינתיים, אפשר לעשות לתאומים דניאל ועוז סיור נוסטלגיה בפגיע. אבל אתה יודע שאתה היית הרבה יותר קטן ממנו. הרבה יותר. פה אתה היית. ואחר כך עברת דירה. כמה קטנים הם היו? הוא היה ליתר דיוק, כמה? 780 ו-890. כמה זמן ביליתם פה? שלושה חודשים. הרבה שבועות של דריכות וחוסר ודאות עברו עליהם פה. באחד הימים המתוחים האלה, כשדניאל ועוז היו בערך בני שבועיים, תומר מבחין בהמולה במחלקה. ראיתי מישהו נכנס מצלם ולא הבנתי מי זה. אני לא הכרתי אותו. אז שאלתי אותו, מותר לך לצלם? וסרקתי אותו קשוח. האמת שהוא הציע הצעה מאוד יפה, שזה יהיה בסביבה של האינקובטור, וזה איזשהו תיעוד מאוד מיוחד של אותו רגע. היום דניאל כבר בן 5.5 לאינקובטור, הוא לא ממש נכנס, אבל מוכן לשתף פעולה מול העדשה של זיו. ויד השנייה תשים לו על הראש כמו ששמתם ליד על הראש פה, בדיוק, כזה, אוקיי? שהביט מהצד כשענת נכנסה השבוע למחלקה האונקולוגית בבית החולים לילדים שניידר, לא יכול היה לדמיין שהילדה הזאת חיה פה במחלקה כמעט 4 שנים. מה יאללה? הפתובלסטומה, או בעברית פשוטה יותר, סרטן כבד. כשהייתה בת 5 חודשים הוא התגלה, היא עברה ניתוח, כימותרפיה, אבל זה היה רק פרק א' של הסיפור. חשבנו שסיימנו. בזמן קצר אחר כך התברר שלא סיימנו, ועוד פעם ניתוח וכימותרפיה, ושוב פעם אתה חושב שהכל בסדר. ובפעם השלישית אתה כבר מתחיל להיות עם דפיקות לב שלא הכל בסדר. אחרי הפעם השלישית הבינו שאין ברירה, צריך השתלת כבד. אבא אסף תרם חלק מהעונה שלו כשהייתה בת 3.5, בוצעה השתלה, אבל גם אחריה התגלו בכל פעם מחדש הגרורות. גם בשרעפת, גם בריאות. היה לנו תחזיות על הפנים, כאילו 10%, באיזשהו שלב אמרו, אם זה יצליח, זה 10% שיצליח. כן, אבל סטטיסטיקה זה חר המדע. אתה לא עסוק בלפחד מי אם זה יצליח או לא יצליח. רוצים הלאה. עסוקים במלחמה עצמה ולא בכל מיני תחזיות כאלה ואחרות. אבל כנגד כל הסטטיסטיקות, בחודש הבא יחגגו 5 שנים מהגרורה האחרונה שגם ממנה נפטרו. היום ענת, בסך הכל ילדה בריאה. באמת, אני לא זוכרת הרבה, כי רוב הזמן זה היה ניתוחים וניתוחים, והייתי מורדמת. אני זוכרת שראיתי את התפרים. היו חלקים שפשוט אני לא זוכרת בגלל שגדלתי הרבה. זה לא סוד שלא כל הילדים יוצאים מזה ומבריאים. ובכל זאת, לענת בת 9, יש מסר שחשוב לה להעביר. לראות אותך מעביר תקווה? בעיקר לרופאים שמקבלים תקווה. הצלחנו בה, נצליח גם באחרי. והילדים שמקבלים תקווה, הצליחו לרפות אותה. כנראה שהצליחו גם אותנו.